האם אפשר לגרום למישהו לחשוב על משהו שהוא מחויב למרות שהוא סך הכל אפשרי? ואם כן, אז זה. מה אתה חושב? מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אם כן, אז איך, ואם לא, אז להראות למה לא. יש לך שאלה אחרת? כן, זה בעצם השאלה. אתה יודע את התשובה, למה אתה שואל את השאלה? אני לא יודע את התשובה, אני לא יודע. אתה לא יודע את התשובה? אני יודע ככה באופן כללי, אבל לא... אתה חושב ש... אז אתה יודע באופן כללי, אני לא מספק אותך. לא. אז מה השאלה? כאילו מה, אני אחזור על מה שאתה כבר יודע? תגיד מה אתה לא יודע, אני אתן לך את התשובה, לא מה אתה כבר יודע. איך להביא את זה לביטוי בכל סיטואציה? את מה? את הלחייב את האפשרי. מישהו יודע מה הוא רוצה לשאול? כן, אני הבנתי. כן. תלביש את הזמן. איך הוא יכול לחייב מישהי. שמי שלא תקרצה אותו, שמישהו הזה ייתן לו את מה שהוא רוצה. אני מה שמציק לי, שאם עכשיו מישהו היה שואל אותו את השאלה הזאת, הוא היה נותן לו תשובה. אז למה הוא שואל אותי את משהו שיש לו בראש כל את התשובה? תביא שאלה שאין לך תשובה. באוויר כזאת. באוויר. היא לא מספקת אותך? אז בבקשה תשאל, תמצא לי מה לא מספק אותך במה שאתה יודע, ועל זה תשאל אותי. אל תשאל אותי שאלות שנתחיל מכיתה א', כיתה א' כבר עברנו פה, תחשוב שנתת לך את התשובה. תקשיב, שאלת שאלה? תחשוב שנתת לך את התשובה שאתה כבר יודע. אוקיי, עכשיו תגיד לי מה לא מספק אותך בתשובה הזאת. שאני לא יודע איך להביא את זה לידי ביטוי כל הזמן. מה אתה לא יודע? תקשיב, תחזור בבקשה לתשובה שנתתי לך. תחשוב שנתתי לך תשובה, תחזור עליה עכשיו. מה התשובה? לדבר עליו בצורה ש... בלי ספקות. הוא שואל איך הוא יכול לגרום למישהו להתייחס למשהו כאל דבר מחויב למרות שהוא רק אפשרי. לדוגמה, איך אתה יכול לגרום למישהו לחשוב שהוא חייב לעשות משהו למרות שהוא לא חייב, הוא רק יכול לעשות אותו. מה התשובה? לדבר עליו בצורה אובייקטיבית. נכון, יפה. אז מה השאלה? סתם ככה פתאום להתנגח כאילו עם הבן אדם? מה? להתנגח עם הבן אדם? כאילו, הוא אומר משהו להגיד לו איזה אובייקטיבי, להגיד לו איזה יצור, הוא מדבר אובייקטיבי. לא מבין. אני לא מבין את התחלות שלה, איך לעשות את זה. מה אתה לא מבין? איך לעשות את זה? איך לעשות את מה? לדבר על זה בצורה אובייקטיבית. אתה לא מבין מה פירוש המילה לדבר? אתה לא מבין מה זה אובייקטיבי? איזה מילה לא הבנת במשפט? באינטראקציה עם בן אדם, אני לא מבין איך להכניס את זה. איפה להכניס את זה? מתי להכניס את זה? כמה להכניס את זה? מה אתה כן מבין? שאם הבן אדם יחשוב שזה אובייקטיבי. נכון, אוקיי. ואיך גורמים למישהו לחשוב על משהו שהוא אובייקטיבי? אמרתי, מדברים על זה בצורה... אז הנה, אתה תשובה, אז מה השאלה? לא יודע, זה לא נראה לי. זה לא נראה לי כל כך. מה לא נראה לי? למה זה שאני מדבר על משהו בצורה אובייקטיבית, זה גורם לו לחשוב שזה אובייקטיבית. אתה לא מבין למה זה יעבוד? כן, בדיוק. אז מה אכפת לך למה זה יעבוד? שאלת איך, זו התשובה. לא, לא נראה לי שזה יעבוד. למה שזה לא יעבוד? נסע, תראה שזה יעבוד. ניסיתי, לא תמיד זה עבוד. לפעמים זה עבוד, לפעמים זה. נו, אז מה השאלה? מה? מה קרה? איפה הבאג? אם ההצעה היא צריך לדבר על זה בצורה אובייקטיבית. נכון. אז מה אתה חושב? שאולי ההצעה לא נכונה. או שלא יישמת אותה, או שלא יישמת אותה, או שהיא לא נכונה. יכול להיות. נו, אז מה השאלה? עכשיו, שאלה זה איך לבדל, מה ההצעה הנכונה, מה... זאת אומרת, מה אתה חושב? שלא יישמת אותה או שההצעה לא נכונה? מה אתה חושב? לא יודע. מה? לא יודע. אולי לא יישמתי מספיק, אולי זה... נכון, אתה צודק. אז מה השאלה? מה כן צריך לעשות? מה... מה אתה אבל? אבל אמרנו שזה לא תמיד עובד. תראי לי מה, אתה לא איתנו? אמרת רגע שזה לא תמיד עובד. אני אמרתי רגע שזה לא תמיד עובד. לא, אתה לא אמרת את זה. אמרת שלא יישמת מספיק. אולי אמרתי. נו, אז תעשה מאוד. מה זה אומר לעשה מאוד? מה? אתה מכיר, אתה יודע מה זה נקרא אחד? לא, אני מדבר עם מישהו על משהו. נכון. עד כאן הבנו, אתה מדבר עם מישהו על משהו, כן. ודיברתי על זה בצורה אובייקטיבית. כן. וזה לא עזר. אוקיי, אז מה המסקנה? איפה הבעיה? שום דבר, אתה... מה הבעיה? אין בעיה. נו, איפה הבאג, כאילו?
חברים, אני רוצה להסביר לכם מה קורה עם הבן אדם הזה. אני רוצה להסביר מה עכשיו התהליך שאני עושה מולו. הוא, יש לו בראש שאלה. בראש, במקרה יש לו גם את התשובה לשאלה. עכשיו, התשובה שיש לו בראש לשאלה שלו לא מספקת אותו. איך אתה? עכשיו, או שהוא בא להציק לי, או שזה לא מספק אותו. ככה זה לא מספק אותו. אני לא רוצה שהוא ישאל אותי את השאלה מההתחלה. אני רוצה שימצא לי מה לא מספק אותו במה שהוא יודע. לא רוצה שישאל אותי מההתחלה ואתן עכשיו הרצאות. אין זמן להרצאות. יש אנשים אחרים שזה פעם עובד. אתה עכשיו מייצג אותו? אתה עכשיו מייצג אותו? זה ססי גז. הכל בסדר, הכל בסדר. אתה אין לך שכל בראש גם כן. איך יכולת לגעת שהכל בסדר? הוא לא צועק. אז למה זה בסדר ש... אם הוא כבר הגיע למצב שהוא לא צועק, אז ברור שאין בעיה. זה לא נכון. לא נכון. ברור שתפסיק לצעוק, לא תהיה שום בעיה. אתה חושב ההכרה, ואולי אתה... לא. בדיוק אותו רגע, תצאו שיהיה... אתה יודע כמה הוא יאמר לך תודה? אה? אתה יודע כמה הוא יאמר לך תודה? לא. חשבתי על עצמי. חשבת על עצמך. ביי, שבת שלום. הלאה. כן. עוד פעם. מה הבעיה? שאלתי שאלה. קודם כל, למה אתה מחייך? למה אתה מחייך? אתה רציני? וואי, אסור לשאול אותך שאלות הזה. אוקיי, עוד מישהו רוצה משהו? נדבק. לא. תסתכל, אתה מבין מה קורה? נו? שם מהמקום? מה קורה? בוא נתכווץ באיזשהו משלב מסוים, הוא נכנה לך. יש לך שאלה, גם זה טוב, שב, תשאל, מה אתה יושב לי ככה? חייל, שוטר הופעתך, בבקשה, שב, יושב, תשאל. אין שאלה? אוקיי, אין שאלה. עכשיו אני אסביר לכם מה זה, הוא בכנס של סטלבט, בוא נמרח משהו, בוא נמרח משהו. שאלתי שאלה, אתה לא עונה. שאלתי שאלה, אתה לא עונה. מה לעשות? מה לעשות? יונה, מה? תראה, תראה איך אתה יושב. אבל... גם אני יכול לקנות כל אחד מסביב. תצדיע את מסתרה. אתה שם במקום לך. כי אם באמת עשית, זה לא משנה מה הוא אומר לך, אתה ממשיך. אבל הוא היה באמת רוצה... רגע, סליחה. אם הוא היה באמת רוצה... שי, אתה יכול לשתוק. אולי לא. אז בבקשה תשתוק, כשאני מבקש לא לפעמים. כשאני מבקש זה מחויב, זה הכל. אין, זה לא משהו כבר. יפה, מחויב. דבר איתו. דיברתי, אם אתה באמת רצית לשמוע תשובה לאותה שאלה שלך, אז זה לא משנה מה הוא היה אומר לך, אתה היית ממשיך עד שהיית מסופק עד שלך. אגב, אם הוא היה כלל אותי בדרך. גם אם הוא יודע לך גם כך, לך אני בשבילך לא. גם אם הוא יודע לך גם, אתה תרצה את כן תראה. אתה רעב, אתה צריך אוכל מהמוכר, ויש חנות אחת. בכל העיר, ואתה רעב ואתה רוצה לחם, ואיך שאתה מתקרב הוא מרביץ לך, אתה אומר טוב לא צריך בוא נשאר רעב? למות ברעב? לא. לא יודע. אתה לא יודע? עכשיו אני מבין למה מחבלים נכנסים למדינה. מה זה לא יודע? אתה נשאר פה. אני שואל שאלה פשוטה, אתה עושה את סימפוזיון, אני פה. תן לי כמה אתה רוצה. אתה רוצה לשאול שאלה? זה אומר שאני לא חייב לענות. זה אומר שאתה לא תבין את התשובה. זה אומר שאתה לא רציני. מה זה דיבור אובייקטיבי? נושא אחר. לא, אבל אני רוצה לדעת מה זה דיבור אובייקטיבי. אני שמח שאתה רוצה לדעת, נושא אחר. אני אסביר עוד פעם. זה מה שהוא אמר, מה זה לי איתם? תגיד, אתה נסה להציג לי? לא, אני חייב לרוץ, אבל כל מאוד... אז תשאל אחר כך. אם לא, עכשיו תקשיבו פשוט, מאוד פשוט. זה בן אדם שואל שאלה. עכשיו בראש כבר יש לו את התשובה. לא רק שיש לו את התשובה, אלא שהוא עצמו סיפר לי שהוא כבר, הוא כבר עוד לפני, אני כתבתי מאמר, הוא קרא אותו, אמר תודה רבה, יישם אותו, וזה עבד לו, ואמר, הבנתי את השיטה, הבנתי את זה. עכשיו הוא בא כאילו כמו עולה חדש מרוסיה, תגיד לי, איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? מה עכשיו נתחיל הכל מההתחלה? תגיד, הבנתי שככה וככה, ואני רוצה להבין נקודה ספציפית, זה מה שלא הבנתי. לא כל פעם לחזור מההתחלה כמו השכן שלך פה,
שגם הוא היה איתו את אותו סיפור, שהוא גם כן היה שואל שאלות, אמרתי לו, תקשיב, אתה צריך להתחיל לשאול שאלות חדשות, אי אפשר כל הזמן לשאול את אותו שאלה מההתחלה. תגיד מה הבנתי, תוסיף משהו, והלכתי שם. אולי לא הבנתי. אין טעם לשאול, אם לא הבנת, אז אין טעם שאני אסביר בכל מקרה, כי אני כל הזמן חוזר על עצמי, אין טעם. אתה צריך להבין שאלה אמיתית, לא לבלבל את המוח. לפי הצורת נחישות, לפי הצורת ישיבה, לפי טוב, אם אתה לא רוצה, אני אתן לי תשובה. נו, בסדר, בוא נדבר על משהו, בוא, יש לך בירה, משהו. מה זה אומר? לכן המצב ככה. טוב. אבל אני מדבר בדיבור אובייקטיבי, אם היית מדבר על בצורה אובייקטיבית, זה לא אומר משהו. נכון. טוב, מי הבין מה הסברתי לו? מה אתם הבנתם מה הסברתי לו? שהוא לא רציני. ושהוא לא מתן שירות. נכון, אוקיי. יש לי שאלה מה שהסברת לך. אוקיי, בבקשה לפה. אני חושבת ש... גם אני חושבת, אז מה השאלה? אתה לא יודע מה אני... לא משנה, אני גם חושבת, מה השאלה? בסדר, אז בואו אני אגיד לך למה אני מתכוונת. אוקיי. כאילו שאני באה לפה, אז כן, אני מבינה הרבה דברים שאתה אומר, אבל אני הולכת ואני שוכחת את זה. זאת אומרת, אני חושבת שהלמידה שלי פה היא הרבה חווייתית. היא לא רק דרך שכל וזיכרון. זאת אומרת, אתה כאילו מחזיר אותי לאיזה מקום שיש בו פרספקטיבה מסוימת והיגיון מסוים. ובגלל זה אני חושבת כאילו אני נורא רציתי לשמוע את התשובה לשאלה שלי. לי זה מאוד היה עוזר. אם זה מעניין אותך, אז תשאלי את זה אז. אני אפילו לא מבינה לגמרי מה הוא שאל. אז איך יכול לעשות? אני רוצה לשמוע את התשובה. כי זה שאני לא מבינה מה הוא שאל. אז תגידי, אני רוצה להבין את השאלה. לא, אם את לא מבינה מה הוא שאל, זה אומר שכאילו... זה אומר שזה משהו שאני צריכה לדעת. לא, זה אומר שאולי מגמגם, זה אומר שאולי משוגע. זה שאת לא מבינה מישהו ששואל שאלה, זה לא אומר שאת לא חכמה, זה אומר שאולי הוא לא חכמה. לא חכמה, אין קשר. מה אכפת לך? יש סינים ששואלים שאלות, מה אכפת לך מה הסינים שואלים? את יודעת כמה שאלות בעולם מסתובבות? מה כל שאלה שיש את רוצה לדעת את התשובה? הוא שאל שאלה על אליאדית. וזה שפה שאני אפילו אני לא הבנתי את השאלה שלו. אני צריכה לשמוע יותר. אפילו אני לא הבנתי את השאלה שלו. אז תשאל עוד פעם. לא, הוא צריך לשאול עוד פעם. אני מסביר עוד פעם. בן אדם נכנס למתמטיקה, באוניברסיטת תואר שני. הוא נכנס לשיעור, אומר לו, תגיד לי, איך עושים אחד ועוד אחד? הוא אומר, תגיד לי, מאיפה הגעת לפה? עכשיו. יכול להיות שבמתמטיקה, בתואר שני, לומדים איך עושים אחד ועוד אחד. אבל שם לומדים את זה מאיזה עומק, מאיזה משהו. אבל הוא כאילו מתחיל, תגיד לי, אחד ועוד אחד, כמה זה? מה אתה שואל שאלות? זה לא רציני. תבוא, תגיד, הבנתי שככה, והבנתי שככה, והבנתי שככה, והבנתי שככה. עכשיו יש משהו שלא הבנתי ספציפית. עכשיו, מה הבעיה אצלו? עכשיו, איפה הוא גם התחיל לעצבן? אז הוא התחיל להחליף גרסאות. הוא אמר שהוא לא מיישם מספיק, אז הוא אמר, טוב, אני לא מיישם מספיק מה שאתה רוצה, ואז פתאום הוא מחליף, השיטה לא, אמרת שהשיטה לא עובדת. לא אמרתי שהשיטה לא עובדת, והוא חושב שהיא עובדת, והוא לא מיישם מספיק, אז תיישם יותר, זה הכל, מה... אבל הוא הבין שלא תהיה לו שאלה, כי אם הוא יבדוק מה הוא שואל, הוא יראה שאין, שאלה. אז הוא כאילו ידע שהוא לא יכול לעמוד מאחורי השאלה שלו, אז הוא אומר, טוב, לא נשאר. חוקר, מישהו רוצה באמת חוקר, עד הסוף, אם הוא לא יכול לקחת את הראש בקיר, יבין, לא יבין. כמו הוא בא אליך... זאת אומרת, מבחינתך שאתה רעב, ואתה לא הולך לחנות לקנות. אתה אומר, אם אני רעב, בבית אני אעצר את האוכל. לא צריך ללכת לחנות. אם אין זה, כן, אני יכול להעלים. ואם אין עלים? נכון, בגלל זה יש לי מקולת, ואתה מקולת. נכון. יפה, אז אני בא לשאול את השאלה. הוא לא שאל שאלה. שנייה, אני לא כללי. אז גם אתה מה הכוונה? אתה מבין שעכשיו אתה זה, בוא נקרא, זה מה שאתה שואל, כן. בוא עכשיו תקבל על זה תשובה. ראית את זה? יפה. עכשיו אפשר להתקדם? למה דיברת אין לו?
טוב, תראו, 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 הוא לא יודע אם מגיע לו יחס, אבל השאלה שלו מגיע יחס. ניקוד. השאלה שלו מגיע יחס, הוא שואל שאלה נכונה, שנראית נכונה. הוא אומר, למה אתה לא נתת לו את התשובה? לא יותר פשוט נתת לו את התשובה? תשובה, אני אחרי... לא אמרתי שלו תשובה. תתייחס אליו, תדבר איתו, תפרוד כל זה, תדבר איתו. מה אתה נכנס בו? לא, למה אני נכנס? מה שאתה עושה את זה, עכשיו עשית את זה איתי. עברת, עשית את זה איתו, עכשיו עוד שנייה הוא ישאל שאלה. נכון. אתה תעשה את זה גם איתו. נכון. בסדר, אתה ישן איתי בו בבית, עד שאני אבין, אם אבין, אם אבין, לא אבין, לא אבין. אבל אתה לא אכפת לך, אתה בכל מקרה עובד בשביל להבין, לא? אני לא אכפת בשביל להבין. נכון, עכשיו אני רוצה להסביר משהו, תקשיב, החיים שלי, תקשיב, אתה מרוכז? כן. תקשיב, תתרכז טוב, החיים שלי מאוד משעממים, אבל גם בתוך השעמום יש דברים שמשעממים יותר ויש דברים שמשעממים פחות. עכשיו, אני, למרות שמאוד משעמם לי, ולמרות שאני חושב שהוא קיר, מה לעשות, בלוק, אף על פי כן, עם קירות פורמליים אני לא מדבר, אוקיי? אלא אם כן, כשאתה לא רואה. עכשיו, עכשיו אני רוצה להסביר משהו פשוט. המטרה פה זה לא לתת לו תשובה לשאלה. תשובה לשאלה לא מעניינת אותי. המטרה פה זה לשנות את הגישה שלו. ואם זאת המטרה. אם המטרה הייתה, אם נגיד הייתי צריך להיפטר ממנו, הייתי אומר לו, זאת התשובה סע. רגע, תן לי להמשיך, לא תיתן לי להמשיך. תגיד לי, כמה אתה משוגע? זה מעניין אותי. אני לא, אני משוגע בדיוק כמוך. טוב, אז מה שנעשה עכשיו, מה שנעשה עכשיו זה שאני לא מדבר איתך, אני מדבר עם מישהו אחר. למה? כי הוא לצן כפל כפליים, למה? כי אני בא לתת לו את התשובה, והוא לא נותן לי לסיים את המשפט. הנה, עוד פעם, הוא לא נותן לי לסיים את המשפט. זה התשובה שלך, אתה נותן בלה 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 בלה. אתה רוצה לשמוע מה יש לי להגיד? או שאתה רוצה לספר מה יש לך להגיד? אני מנסה לדבר, אתה שאלת שאלה, נכון? אני רוצה לתת לך איך אני רואה את הדברים, אני רוצה לך איך אני רואה את הדברים, אתה רוצה לשמוע את זה, או שאתה רוצה רק להגיד מה אתה חושב? אז תקשיב, אבל תתן לי אבל לדבר אופן רציף. אני מסביר עוד פעם. אם הייתי צריך להיפטר ממנו, בא יתוש, צ'אק, נותן לו מכה, מעיף אותו, אוקיי? יכולתי למרוח לו 100 תשובות על מה שהוא שאל. יכולתי גם לבחור אפילו באיזה אורך לענות, לענות לו תשובה של דקה, 2 דקות, 10 דקות, יכולתי כמה שאני רוצה לתת לו תשובה, והוא בסוף אפילו היה אומר תודה, אוקיי? אבל זאת לא המטרה לתת לו את התשובה, זה לא יקדם, הוא כבר יודע את התשובה, הוא כבר קרא את התשובה, הוא כבר שמע את התשובה, אבל משהו בתוכו מציק לו, כי התשובה שאני הולך לתת לו לא מספקת אותו. אני כאילו כבר נמצא אחרי שהוא כבר קיבל את התשובה, הוא כבר שמע את התשובה, קרא את התשובה, חקר את התשובה, הוא כבר כתב מאמרים על התשובה, התשובה כבר ידועה, יש משהו בתשובה שלא מספק אותה עכשיו. אז מה, רגע, תתן לי לסיים. מה לא מספק בתשובה? בסוף. קודם כל. תשתה לו לענות. קודם כל. למה שלך 40 דקות לדבר על זה? אתה יודע למה? כי אתה לא נותן לי לסיים את המשפט. לא נותן לי לסיים את המשפט. עכשיו, לא רק שהוא לא נותן לי לסיים את המשפט, הוא כנראה גם לא היה פה. כי זה בדיוק מה ששאלתי אותו. אמרתי לו, תחשוב שנתתי לך תשובה, מה לא מספק אותך בתשובה? זה בדיוק מה שעשיתי. זה בדיוק מה שעשיתי. אמרתי לו, תחשוב שנתתי לך תשובה, מה לא מספק אותך בתשובה, והוא לא נתן, הוא לא הסביר. רק בא לבלבל את המוח, כאילו בוא תלחץ עוד פעם על הטייפ רקורדר, תחזור לי מההתחלה מה אמרת. אין טעם. אני רוצה להסביר עוד פעם. אז היית אומר, מה לא מספק אותך בתשובה? שאתה יודע מה לא מספק אותך בתשובה, זה בדיוק מה שאמרתי לו. זה בדיוק מה שאמרתי לו. יש לו סרט של 40 דקות, למה כן, למה כן, הוא כבר יודע, הוא כן יודע, הוא לא יודע. זה הוא שאל. זה בדיוק. לא היית פה. אחר כך תקשיב, אתה תאכל שני כובעים, או שלושה או חמישה. יש אחר כך וידאו, תראה בדיוק מה היה, שאמרתי לו תקשיב, אתה כבר יודע את התשובה, תסביר לי מה אתה לא מבין בתשובה. והוא התחיל, תראה, סיפורים, תגיד מה אתה לא מבין ונתקדם, לא תחזור לי מההתחלה, שלום זה שולחן, אנחנו יודעים זה שולחן, תתקדם קדימה. עכשיו אני אחזור מההתחלה ואסביר. אם המטרה הייתה להיפטר ממנו, צורת ישיבה, החיוך הזה, כאילו משעמם לי. איזה מבסוט זה, המלחמה, הוא מבסוט שם, זה אבסוט המלחמה. אתה במצב גרוע אם אתה צריך שמישהו יגן עליך. עכשיו בוא נתקדם קדימה. אם המטרה הייתה לתת לו תשובות לשאלות, אוקיי, מה השאלה? זאת התשובה? סע. זאת התשובה? סע. אבל זה לא העניין. העניין זה לא לתת את התשובה. העניין הוא זה לשנות לו את הגישה, לשנות לו את החשיבה, לשנות לו את ההתבוננות. כי הוא יושב עם עצמו, והוא כאילו מקיא, ו...
ואוכל את מה שהוא מכיר. למה? כי הוא במקום לאכול אוכל חדש, הוא כאילו כל הזמן חוזר על עצמו, כאילו הוא חוזר על עצמו, תבין? למה? כי הוא לא מסתכל לעומק מה האמת. הוא לא מסתכל לעומק מה האמת, מה באמת מציק לי, מה באמת אני לא מבין, מה אני באמת לא יודע, מה אני באמת רוצה, תבין? הוא כאילו כזה... דומה. אתה מבין? נכון, אני מודה. בסדר. אני לא אמרתי שאני יש משאלות זה. נכון. של אמיתי, ואני יושב בבית, ואם זה היה כל כך חשוב לי, אז אמרתי, עד שהייתי דופק את הראש בקיר, אבל אין לי את האנרגיה. זה לא נכון דרך אגב, זה לא נכון. לא משנה, איפה אתה... למה לדפוק את הראש בקיר, לא יצא מים, לא יצא מים, לא יצא מים. אם עכשיו החדר הזה היה כאילו בוער, הייתי עושה חור בקיר. זה לא מטוח שהיית מצליח לצאת. הייתי מצליח לצאת. אבל הייתי מנסה. היית צריך שמחבש יחלצ בשריפה, אתה לא מתקשר לבניין. אם אתה לומדים את הנעול כלוא בבניין... אז אני עושה את האפשרות הבא שאני יכול. מתקשר, עוזר, חבר... יפה, זאת אומרת, רגע, עכשיו בוא נשאל שאלה. אם אתה בתוך בניין, והבניין בוער בלהבות, כמה אתה רוצה לצאת ממנו? 100%, נכון? אז למה אתה צריך להתקשר למחבש? אמרנו שאם אתה רוצה 100%, אתה דופק את הראש בקיר ויוצא. תלמד מה, זה מה שגם אני לא אוהב. אני גם בסך הכל אמרתי, שאם עכשיו החדר הזה היה בוער, אני, כל מה שהייתי עושה בו אטום, הייתי עושה הכל כדי לצאת. זה אם הצלחתי או לא הצלחתי. אז הכל זה גם לבוא לשאול אותי, ידידי. אז לכל זה גם לבוא לשאול אותי. כי אתה כמה פעמים חזרת, אמרת, אם אני באמת תרצה, נסתדר לבד. אם באמת תרצה מים במדבר, אתה גם תרצה להתקשר למישהו שאני לך. כנראה שאני לא רוצה. לא, אתה לא מרוכז איתי, נשמע, באמת. כנראה שאני לא רוצה מספיק. ואז אני בא, בשביל סיבות אחרות, שואל שאלה, אתה לא תשובה, כן, תתרכז עוד פעם, תתרכז עוד פעם. אני טוען שגם אם אתה ממש רוצה, זה עדיין לא אומר שאתה יכול להשיג בכוחו לעצמך. נכון. לא, כי אתה לא אמרת את זה, אתה אמרת, אם אני ממש... רגע, רגע, תן לי סדר משפט. לא, אבל אתה כמה פעמים ניסית להעביר מסר, שאם באמת הייתי רוצה, אם היית רוצה תשובה, היית רוצה אותה לבד. או שאני לא אצליח, כן. סבבה. אבל אם אתה רואה מישהו שיש לו מוכר מנורות ואתה צריך חשמל בבית, אתה לא אומר, תראה, אני ממש חייב חשמל, בוא נלך לייצר מנורה. אתה לא בוא נלך לקנות מנורה, לא? אם אתה ממש רעב, אתה הולך לקנות אוכל, אתה לא הולך לייצר אוכל. נו. לא, כי אתה קודם ניסית להעביר מסר, תראה, אם אני באמת ארצה, עזוב, אני לבד מסתדר. אם באמת ארצה, עכשיו אתה בתוך, אתה לא יכול להסתדר, גם לבד אתה לא יכול, אתה פה, אתה לא יכול להגיע לירח, אתה צריך מישהו שיוריד לך חבל. מה אתה עושה? תקפוץ? אתה לא אומר לי, תשמע, אם אני ארצה אי פעם, אני חייב לך כמוך כדי לעזור. נכון. אין שום סיכוי שבמקרה, שאם אני אתאמן... סיכוי אין אפשרות. אין אפשרות. נכון. אני צריך מורה. נכון. מה, תסיים? יפה. הספר שלך מספיק? לא. מורה חי צריך. למה? ככה. מחויב. טוב. מי הבין? מה דיברתי איתו? אתה בבקשה, מה הבנת? נראה לי שכאילו מה שאתה עשית על זה שלא... אני לא הבהיר לך את הנקודה אולי שבאמת מפריעה לי. בדיוק, הוא לא בא עם, הוא לא אמר את האמת, הוא לא אמר את האמת. לא יודע, כן, לא יודע, הוא שאל שאלה. זה, כן, תראה, יש לי תושים בבית. מה יש לך תושים בבית? תגיד, מציג לך מה שבאמת, תגיד מה האמת. אל תלך איתי סחור סחור. עכשיו, פה זה גם יותר שקוף שהוא לא אמר מה מציג לו. כאילו מתחיל איתי עם, תגיד, איך קוראים לזה? כאילו, מה אתה רוצה? כאילו, מה זה הגישה הזאת? אבל למה זה חשוב? נניח יש לי בעיה עם אשתי, ואני מתבייש לשאול ליד כולם, אבל אני חושב, אני מצפה לנניח שיש לי בעיה איתה. אתה חושב שאני בכוח להגיד שיש לי בעיה עם אשתי? לא, לא, זה לא משנה. נניח קלטת את זה, ואתה מביא את זה, ואתה עושה את זה? לא רוצה לשים את זה על השולחן. קודם כל יכול להיות, שאם אתה לא תהיה מסוגל להגיד, יש לי בעיה עם אשתי, לא יעזור לך התשובה שלי. מה נכון? מה את מסכימה? אמרתי, יכול להיות. אמרתי, יכול להיות כי זה לא מחויב. אמרתי, יכול להיות כי זה לא מחויב. זה מה שיכול להיות. סליחה, אני נדבר. יכול להיות שזה מחויב. סליחה, הוא מדבר עכשיו. גם הוא מדבר. אני בא בתחילה שלי, הוא רצה להגיד, זה היה על אותו משקל, יש לו משהו שהוא לא רוצה לדבר עליו בנוכחות גדולה. אבל יש בעיה אחרת, כי כשהוא דיבר קודם, הוא דיבר על בעיה אחת, והוא בעצם מלביש בזה בעיה אישית, ואני הבנתי מה הוא רוצה, הנה דוגמה.
הבנתי מה הוא רוצה. גם עכשיו אתה הבנת מאוד. רגע, תתן לי להקשיב בבקשה את המשפט. הוא לדוגמה קודם, כן שיחק את המשחק, ואני שיחק וזרמתי איתו במשחק. הוא אמר, הוא שאל שאלה מסוימת, ואני ידעתי על מי הוא מתכוון שהבעיה, ואני ישבתי איתו ונתתי לו את כל תשומת הלב, למרות שהוא לא שאל את מה שהוא רוצה. אבל, למה? כי הוא הבין מה הוא רוצה באמת לשאול. עכשיו, הוא לא מבין מה הוא רוצה לשאול, זה לא שמעין לו לשאול, הוא לא מבין מה הוא רוצה לשאול, אתה מבין את ההבדל? אין יד מכוונת. עוד פעם, כשהוא שאל את השאלה, זכותו לקחת את השאלה שלו, לעטוף אותה, כי לא נעים לו, כי לא יודע מה, ולשאול. אבל בראש יש לו מה הוא רוצה לשאול. אז אני יודעת, אבל אם הוא היה סתם שואל בבן את המוח, אני אומר, מה אכפת לך בכלל? מה זה עניינך? כאילו, מה אתה באמת רוצה? עכשיו, מה קורה אצלו בהתבוננות הספציפית הזאת? מה שקורה, נגיד לדוגמה שיש קיר, עומק, רוחב 10 מטר. מתחילים לקדוח. התקדמנו מטר. אוקיי, אבל צריך עוד 9 מטר לעבור. עכשיו הוא מתקשר, אומר לי, עכשיו, כדי לקדוח את הפנימי, אתה צריך איזה משהו מסיבי או לא יודע, אבל צריך משהו ספציפי. עכשיו הוא מתקשר, אומר לי, תביא לי את המקדח של ה8 מילימטר. כאילו, מתחיל איתי מההתחלה, אומר לי, בוא נקדח עכשיו פה זה. כאילו, זאת אומרת, הוא לא מרוכז על מה שהוא רוצה. מה אתה צוחק? אני מבין עכשיו. מה אתה אומר? שמה אתה? שומרה לי למה הוא רוצה לשאול. זה מה שאני אומר. נכון, וכאילו בוא נבלבל את המוח על איזה בסדר. זאת אומרת, זה היה... למרות שאני חושב שהוא כן יודע למה הוא רוצה לשאול. הוא חווה שאלה, הוא עדיין חווה שאלה, הנושא הזה עדיין לא סגור לו, בדרך כלל גם אני יודע מה מציק לו. גם אני יודע. מה אתה חושב שמציק לו? להגיד. נו, מה מציק לו? תגיד לי, מה אתה חושב שמציק לו? אני יודע מה מציק לו, אני יודע מה הוא מסתיר מאחורה. הוא רוצה... אני רוצה עכשיו שהיא תאהב אותי, אבל אני לא יודע... זה לא מה שמציק לו. מציק לו משהו אחר. מציק לו משהו אחר. אני יודע. מה מציק לו? הוא משחק אותה שהוא יודע, הוא לא יודע כלום. לא אמת. אני רוצה לשבת על הבן הזה של הרצון שלה, שאני אשחק את התפקיד של הרצון שלה, ומתי שאני כבר אקלוט... זאת אישה נשואה, מה אתה רוצה? לא עדיף לשאול אותו. כאילו, למה אנחנו צריכים... הוא לא רצה להגיד, הוא לא רצה להגיד. לא, הוא כן רצה להגיד. לא רצה להגיד. הוא כן רצה להגיד, אבל בתנאים שלו. אם הוא היה רוצה להגיד, אז הוא היה אומר לו. לא, הוא רצה לשאול בתנאים שלו. ככה הוא הרגיש נוח לשאול. תראי, האדם שהכי פחות מעניין פה זה הוא. מה שמעניין זה המניפולציות שאנחנו עושים אליו. לא, מי שהכי מעניין פה בשבילו זה הוא. לא הכי פחות מעניין. עוד צריך עוד פעם. אתה אומר, אדם הכי פחות מעניין פה זה הוא, כי אנחנו עושים אליו מניפולציות. לא, מסיבה אחרת, כי הוא לא נושא השיחה, נושא השיחה זה המניפולציות שאנחנו עושים עליו. הוא רק הדגמה. אבל בשביל הבחור, האדם הכי חשוב בחדר זה הוא. אבל מה אכפת לי מה הוא חשוב בעיניו? בסדר, לך לא אכפת, אבל לא הכי אכפת. בעיה שלו, לא שלי. עכשיו בוא נתקדם קדימה. מה שמציק לו זה משהו אחר, מה שמציק לו זה שהוא מבין את התשובה, ואין לו כוח ליישם אותה. זה הכל, אין לו כוח להזיע. הוא מבין מה צריך לעשות, אבל אין לו כוח. כאילו, הוא אומר, תן לי עוד דחיפה. לא הייתה לך שום דחיפה, לך תזיע. זה הכל. כוח? כן. לא יכול להיות שלא עבד לו? ידידי, אז למה מפריע לך? אז מה כן מפריע לך? למה אתה שואל, אבל אם זה לא בטוח? ידידי, מניפולציות תעשה עליו, לא עליי. אני, שאני זורם איתך עם השאלה שלך, זה לא כי אני חושב שאולי אתה צודק. אז מה למה? את התשובה אני יודע בכל מקרה. זה בטוח, מה? אם היה לך קצת יותר שכל, היית מבין שכשאני אומר משהו בטוח נכון, גם אם אני אחר כך אטיל בו ספק. באמת? אתה מבין? כן. אז גם אני. אוקיי, סבבה. עכשיו בוא נמשיך. מה הסיפור שלו? הוא, כמשל, מה הסיפור שלו? הוא שואל שאלה, איך הופכים? הוא שאל, לא משנה. כן, לא רציתי להיכנס ללבוש. הוא שואל שאלה, יש לו את התשובה, הוא יודע את התשובה, והוא מיישם אותה, וזה לא עובד לו. עכשיו למה זה לא עובד? ועכשיו הוא מתחיל לגלגל אחריות עליי, תראה, התשובה לא טובה, דפקת אותי, המוצר לא עובד, זה. אני אומר לו, כן. זה הרצאה, הוא לא נשמע את זה. לא נשמע את זה? לא אמרת, הצעה לא טובה? לא.
לא אמרת? אמרתי, אולי זה לא עשו, אולי ישראל זה עובד. אחר כך דחפת, אבל אמרת שהעצה לא טובה. לא, תיקנתי את עצמי. קודם כל, גם אם טעית, מגיע לך כנס. בוודאות. גם אם טעית, מגיע לך כנס. הבעיה היא אצלך, לא אצלי. אתה תתחיל להשאיר אותי, אתה לא יבוא אליך. מתי אמרתי? אמרת שהעצה לא טובה. אמרתי, העצה לא טובה? כן. במילים האלה, העצה לא טובה? לא, אמרת טובה, לא העצה. לא משנה. איך אמרתי? אתה תאחר, תשים בי, ותשמע. אתה לא זוכר? לא זוכר. אז לא מתאמר שאמרתי. ככה. בכל זאת. אתה רואה, הנה. אני מותר לי. על העיקרון, היו שני שכלים, היו שתי אפשרויות למה משהו יודע לא עובד. אחד, כי ההצעה לא טובה, שתיים, כי הוא לא מיישם מספיק. הוא העדיף לגלגל, בהתחלה אמרתי לו, אוקיי, אז אתה לא מיישם מספיק, אז מה השאלה? תיישם יותר. אז הוא העדיף לגלגל אחריות אליי, שההצעה לא טובה. אבל יש פה עוד משהו. נו? אולי הוא לא הבין לגמרי את ההצעה שלו. אז שהוא יסביר מה הוא לא הבין. אין אפשרות לחזור מההתחלה כל פעם, חבל על הזמן. אני וזה לא עובד, רוצה לדעת, אולי... כשהוא מוציא מפה שלו את המילים זה לא עובד, הוא כבר מגיע לו כנס. מה זה זה לא עובד? שיגיד מה שניסיתי לא עובד. לא, לא, לא רק, לא רק מה לא עובד. כשהוא אומר זה לא עובד, זה המשפט הזה עצמו הוא לא אמת. תגיד, מה שניסיתי לא עבד לי. מה זה זה לא עובד? מה שאני אומר לו זה מחויב, זה לא אפשרי. יש פה, זה מחויב שזה ככה. כמו שהיא קודם, שמתעסקת בפלאפון לדוגמה, היא קודם, גם כן, הסברתי משהו, ואז היא אומרת, אבל אצלי זה לא ככה. מה אצלי זה לא ככה? זה מחויב שזה ככה, ואם אצלך זה לא ככה, זה לא שאת משקרת. מה זה אצלי זה לא ככה? והיא אומרת לי, הכל אפשרי. מה זה הכל אפשרי? לא הכל אפשרי. יש דברים שמחויבים מצד עצמם, מאוד פשוט, יש שני סוגי דברים שמחויבים. יש דבר שהוא מחויב באופן יחסי. זה דבר שהוא מחויב שאין לו היפוך. מאוד פשוט, אם אני אומר, תביא מים מהבקבוק, אולי אין מים מהבקבוק. אתה רואה? דוגמה, יש מים בבקבוק? סתכלי, יש מים בבקבוק? יש. מחויב שיש מים בבקבוק? לא. אולי אין מים בבקבוק? למה? כי יכול להיות שאין מים בבקבוק, כי זה לא סותר את ההיגיון. אבל כשאני מביא נוסחה שאומרת, אם יש מים בבקבוק, אז לא יכול להיות שאין בו שום מים, זה מחויב, זה לא אפשרי. עוד פעם, לא הכל אפשרי. באין שכל, אין משמעות לשיחה. בשכל לא הכל אפשרי. כשאנחנו אומרים משפט, אם אני לא מבדיל בין טוב לרע, אז אני לא מרגיש רע, זה מחויב מצד השכל. זה לא, לא, אולי לא. לא, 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 לא. זה מחויב. אם בן אדם לא מבדיל בין טוב לרע, אז הוא לא יכול להבדיל בין טוב לרע. זה משפט שהוא נכון מצד ההגדרה שלו. ואם את מבינה שזה מחויב, זאת אומרת שמחויב שכשאמרת שזה לא עובד אצלך ששיקרת. כי יש לנו שתי אינפורמציות. אינפורמציה אחת היא נכונה מצד השכל, אינפורמציה אחת נכונה מצד החוויה שלך. מה יותר חזק? השכל. נראה, אם השכל אומר משהו מסוים, והוא הגיוני לי מצד השכל שלא יכול להיות אחרת בשכל, והחוויה שלך אומרת לך, השכל לא צודק, אז מי לא צודק? השכל או החוויה? החוויה, כי החוויה היא לא מדויקת. השכל יותר מדויק מהחוויה. אז זה קודם כל להגיד את זה. רגע, רגע, זה קודם כל הסברתי לגביה. עכשיו, רגע, אז מה זה מחויב מצד עצמו? שהוא מצד ההיגיון לא יכול להיות. מצד עצמו, הכוונה מצד הגדרתו. עכשיו, בוא נחזור לסיפור שלו. אני רוצה להסביר משהו מסוים. בן אדם שואל שאלה. אוקיי, שואל שאלה. מה זה אומר שואל שאלה? זה אומר מביע חיסרון. זה בעצם אומר, אני לא מרוצה ממה שיש לי בראש, אני רוצה עוד אינפורמציה. עכשיו, אני יכולתי עכשיו לקחת, לקרוא את כל הספר להיות אלוהים, לתת לו הרצאות, סדנאות, אבל זה לא היה מקדם אותו. למה? כי הוא, בהסתכלות שלו לתוכו, הוא מסתכל לעומק מסוים ולא לעומק, לא, הוא לא מסתכל למקום שהוא צריך להסתכל בתוכו. זאת אומרת, הוא מסתכל החוצה במקום להסתכל פנימה בתוכו. למה הוא לא עושה את זה? כן, קודם כל עובדתית. כי הוא לא יודע, שזה עושה את זה. מה אתה קופץ? למה הוא לא מסתכל? כי הוא מפחד ממשהו. כי הוא מפחד מהרבה דברים, אוקיי? יכול להיות שהוא אפילו לא יודע שהוא מפחד מהדבר הזה שקרה. מדבר עליו? לא משנה, אתה אל תעבור נושא. אני מסביר על העיקרון. בן אדם, לומדים עכשיו תרגיל במתמטיקה, בסדר? והתרגיל הזה מורכב מלא יודע, מהמון נוסחאות. עכשיו בן אדם לא הבין, עכשיו מה הוא לא הבין? הוא לא הבין איזה שיטה אלגוריתמית, לא הבין. והוא בא למורה, אומר לו, תקשיב, לא הבנתי. אומר לו, מה לא הבנת? אומר לו, לא הבנתי איך פוזרים את התרגיל, תסביר לי.
מה אני אסביר לך? יש פה עכשיו, צריך את כל הסתם לעבור מה אתה רוצה לעשות. אז הוא אומר, בוא, תסביר לי מההתחלה. מההתחלה, אתה רוצה להסביר אחד ועוד אחד? תחפש מה הבנת, תחפש מה לא הבנת, שים, הנה, זה לא הבנתי, ניתן לך את התשובה. אולי ניתן לך את התשובה. אבל לא יכול להיות שהוא בא לכיתה, בשיעור ללוגוריתמים, והוא כבר מתקדם, זה לא שהוא עולה חדש, עולה חדש, אתה מבין שהוא לא דובר את השפה, הוא אומר, רגע, איך, מה זה שולחן, תזכיר לי. תבין, הוא שייך למתקדמים במחרות, הוא כבר יודע את התשובה, הוא עושה את כל הסיפורים, אבל יש משהו בתוכו שהוא צריך להסתכל פנימה, והוא לא מסתכל עליו. הוא כאילו, השאלה שהוא שואל אותי, זה בעצם סוג של שקר שהוא בדיוק. חוסר פוקוס. בריחה. לא נעים לו להסתכל במראה על האמת, לתוכו, אז הוא בא לשאול אותי שאלה כדי להשקיט את המצפון שלו על זה שהוא מטפל בבעיה למרות שהוא לא רוצה להסתכל עליה. אתה יכול לעזור לו לשקר? אם אני הייתי משתף איתו פעולה... אתה היית עוזר לו לשקר. לא, אם הייתי משתף איתו פעולה, בכל מקרה הייתי עוזר לו. אבל כל דבר יש לו הרבה זוויות. אבל מהבן מסוים, אם הייתי משתף איתו פעולה, זה היה דופק אותו. למה? כי הוא צריך להסתכל פנימה. הוא שאל אותי שאלה חיצונית מדי. הוא צריך להסתכל פנימה. הוא לא מסתכל פנימה, והוא צריך גם לבדוק למה הוא לא מסתכל פנימה. איך קוראים לך? לא משנה איך קוראים לו. רגע, שתי תשובות. אחד, לא משנה איך קוראים לו. שתיים, אני מדבר עכשיו. בהפסקה, איך קוראים לך? איפה אתה גר? טלפון, כתובת, תעודת זהות. בוא נתפגש בערב הכל. עכשיו זה... פנימה, אתה שאלת שאלה כאילו באת פעם ראשונה. שזה מראה שאתה מנסה להסתיר מעצמך משהו. אתה שאלת את השאלה שאתה אפילו יודע את התשובה. מה אתה שואל את השאלה? מה זה פנימה? אתה צריך לראות, לשאול את עצמך, מה האמת? מה באמת אתה מפספס שם? למרות שהאמת היא שאתה לא מפספס כלום, אתה פשוט לא רוצה להסתכל על מה שאתה יודע. האמת היא, אתה בתכלס, האינפורמציה שיש לך בראש היא מספקת. אתה פשוט לא רוצה להבין מה אתה מבין. אתה כאילו מסרב לראות מה אתה מבין. הרי איך התחיל כל הדו-שיח שלו, שאני אומר לו, תגיד מה הבנת, אז מה הבעיה? תוציא, תוציא, דבר, דבר, והוא כאילו פתאום מגיע לאיזה מצב, לא, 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 תגיד לי אתה את התשובה. למה שאני אגיד לך את התשובה? אתה כבר יודע את התשובה, תגיד אותה אתה. מה אתה, כי אם אני אגיד, כי אם הוא יגיד את זה, זה מחייב. אם הוא יגיד, תקשיב, אני לא מתאמץ מספיק, אז מה אתה רוצה? אז תתאמץ, אז מה אתה רוצה? אז מה הוא אומר? הוא מעדיף שאני אתן לו את התשובה. אני אומר, אתה לא מתאמץ מספיק. הוא אומר, טוב, אליאן אמר שאני לא מתאמץ מספיק, לך תדע, אולי זה לא עובד. הוא ניסה לגלגל עצור, הוא יודע בהיגיון, הוא מבין משהו בהיגיון. הוא בהיגיון מבין את התהליך, הוא מבין שאם הוא יעשה ככה זה יעבוד. עכשיו, הוא צריך מילות. הוא צריך מילות, למה? כי הוא לא, כי הוא מבין, הוא מבין את הדבר, וזה לא עובד לו. עכשיו, אם הוא מבין משהו וזה לא עובד לו, אז הכי קל זה לגלגל אחריות על מישהו אחר. להגיד, השיטה לא עובדת, הנוסחה לא עובדת, אבל הנוסחה היא נכונה מצד הגדרתה. היא לא יכולה לא להיות נכונה. מי צריך לקחת את האחריות? הוא צריך לקחת את האחריות על מעשיו. עכשיו, איפה הוא נפל? בשיחה הוא זרם איתי, עד שהגענו לשלב של, אז מה הבעיה? ואז איך שהתחלתי להוביל אותו להבעיה היא אתה, שאתה לא מיישם מספיק, הוא ברח לחוץ עלי, הבעיה היא שהשליטה לא טובה. ולכן הוא העדיף שאני אגיד לו את זה, עכשיו הוא ידע מה האמת, הוא יודע שהאמת היא שהוא צריך פשוט לעשות את זה יותר מקצועי, והוא צריך להתאמץ יותר, להתבונן יותר, להיות מודע יותר למילים, הוא מבין את זה, אבל הוא יודע שאם הוא יגיד את זה מהפה שלו, זה יחייב אותו. אז הוא מעדיף שאני אגיד את זה. אז אם אני אגיד את זה, אני דופק אותו. כי ההתקדמות שלו, זה שהוא יסתכל במראה, ושיגיד לעצמו את האמת על עצמו, ושלך לחדר כושר ושמשיך לרוץ על ההליכון. לא שאני אגיד לו, תמשיך לרוץ על ההליכון. אתה לא רוצה לרוץ על ההליכון, אל תרוץ על ההליכון. אם אתה לא תגיד, אני רוצה לרוץ על ההליכון, לא אפשר יש להגיד לך תרוץ על ההליכון. בסך השם, אתה גם מפרגן לו עכשיו. אתה גם מפרגן לו. לא שאני מפרגן לו. הוא יודע. נכון, זאת האמת. אני אומר את האמת. יש אנשים לדוגמה, כמו נגיד ההוא שהיה פה והלך, לדוגמה, לפעמים נגיד הם באים אנשים חדשים, שואלים שאלה, אני לא משנה כמה הוא מבלבל את המוח בדרך, אני מתייחס אליו, זאת התשובה, מסיפורים, ועניינים וזה. לראה שבא בן אדם רציני,
אתה מצפה ממנו לרף יותר גבוה. זה הסיפור. עכשיו תגיד, אתה מה אתה הבנת? לא, לא רוצה. אוקיי, אל תגיד מה הבנת. אוקיי, מה אתה הבנת? התגובה שלו עכשיו זה... ילדותית, כי זה לא בסדר. שנייה רגע. התגובה שלו עכשיו זה בדיוק הנקודה שהוא הגיע על זמן שהוא שאלת ש... דומה. הוא פנה אליך כאילו? דומה. מה? דומה, דומה. כאילו מה אכפת לך? אה? כאילו מה אכפת לך לחזור שיקטור לך עוד פעם? לא, אני עשיתי לו טובה שניסיתי להסביר לו את עצמו, הוא לא עושה לי טובה שהוא חוזר אחרי מה שאמרתי. כרגע זה היה בולטה עם הנושא, אני לא כך שמתי לב את זה, הכל סובב סביב האגו, אתה לא מבין איך זה עובד, סביב האגו, לא מצד אחד הוא חושב שהוא מבין, מצד שני... שקט בבקשה. מצד אחד הוא חושב שהוא מבין, אם עכשיו הייתי יוצא מהחדר, מישהו היה שואל אותו את מה שהוא שאל אותי, הוא היה עומד, גב זקוף, מתחיל לתת תשובות, צרורות, דוגמאות, פירושים, וגם אם הוא היה שואל את מה שהוא שאל אותי, גם הוא היה ממשיך ונותן תשובות והכל. הכל. מולך? רגע, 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 עכשיו מולי יש לו בעיה. מולך? זה לא מולי, זה לא מולי, זה מול עצמו, כי כשהוא מסתכל במראה הוא רואה שזה לא עובד לו, הוא לא צריך אותי בשביל זה. עכשיו, הוא לא מספיק אמיץ להסתכל במראה ולהגיד, לא עובד לי. אז הוא בא אליי שאני אגלגל את זה עליו. בכוונה עשמתי את זה, כאילו, לא עכשיו זה בולט, תשובה בולטת. נכון, זה קטע טוב, אתה לא רוצה לענות לי, אל תענה לי, על מי אתה מאיים? אבל אם יש לך שאלה, אתה נתקעת איתה, אז מה, אתה מאיים עליי שאני נתן לך תשובה? אמרתי, לא רוצה להסביר, זכותי. זכותך לעשות הכל, אבל זה זכותי, זה משפט עדותי, כי בינם ששואל אותי שאלה, זכותי לא עודף, זה כאילו ארגון זכותי, אתה יודע, כאילו זה שם נכין. זכות, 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 הבנתי, הבנתי, מה שאני שומר לעצמך? לא, למה אתה שומר למה? לא בא לי להסביר עכשיו. למה? ככה, אין לי כל. זה שני יודעים שזה לא קרה, אין לי. ראית, קודם כל לא בא לי להסביר, זכותי, אחר כך ככה, אחר כך אין לי כוח. תודה רבה. ככה או אין לי כוח? כי הככה מסתיר את האין לי כוח, ואין לי כוח מסתיר את האין לי חשב, ואין לי חשב מסתיר את האני מפחד ש. ואני מפחד ש מסתיר את האני לא רוצה ש. מה זה ככה? מה, נולדנו אתמול, תגיד לי, אתה עולה חדש? אתה עולה לך הכל, כל מה שאומרים אתה עושה, אתה עושה. אני אסביר לך. זה הכתיר. אני אענה לך, תשובה, תשובה, תשובה. תשובה. אני יודע לעמוד מאחורי המילה שלי. אם אני אשאל, אז אני אהיה מוכן לקבל כל תשובה. אני לא חייב שום דבר, אבל אם אמרת מילה, תעמוד מאחוריה. יש פה שאלה, תעמוד מאחוריה. אל תלך לי פתאום, לא, אין לי שאלה, אני לא אכפת לי. בסדר, אבל פנית, תעמוד על הסביר, אני לא רוצה להסביר. אבל למה אתה לא רוצה להסביר? מה זה משנה? זה לא משנה. למה אתה חושב שאני שואל? אז תשאל, למה אני שואל בכלל? למה? תגיד לי, בשביל מי דיברתי קודם? כי אמרתי שהוא לא נחשב, אז הוא חושב שדיברתי לא בשבילו. לכולם, לא? טוב, מי רוצה, אתה בבקשה תסביר מה הבנת שדיברתי איתו. אני לא רוצה, מה אני חייב לעשות? תנסה, תתאמץ. תראה, הוא לדוגמה יש לו זכות להגיד לא רוצה להסביר למה. כולם בדרישות לא שואל שאלות, הוא עציץ. מה, מתייצב, יושב? יאללה, דיברת פעם מכיר. זה סוג, לא, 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 אני אסביר לך את ההבדל. זה, הוא אדם הגון. אולי גם להיות הגון זה לא בסדר, אבל הוא הגון. הוא לא שואל, לא ישאלו, אל תתערב, לא יגידו לך מה לעשות. ברגע שבא בן אדם, אומר, יש לי שאלות, ואני רוצה לדעת, אתה צריך לעמוד ברף מסוים. שאתה יודע, אבל זה מזמן כבר עבר את הפוקוס על השאלה. אתה לא מרוכז בכלל. השאלה שלך לא מעניינת. מה שמעניין זה הגישה. אז מה אתם שואלים מה הבנתי? לא, מה הבנת למה שאני מסביר לגבי הגישה? בשביל מה אנחנו מדברים כל הזמן הזה? מה אנחנו מדברים? על הגישה שלך. שהיא לא קשורה אליך, היא קשורה אך ורק אליך. עכשיו תסביר מה הבנת ברמת הגישה לגבי עצמך. שאני לא מסתכל פנימה. איך זה בא לידי ביטוי בשאלה קודם? שאלתי שאלה שאני יודעת התשובה עליה. כאילו להסתיר את מי שאני יודעת התשובה. אתה מתוודא. נכון. אתה מבין מה אמרת? קודם לא הבנתי מה אמרת. אתה מבין מה אמרת? אז מה זה אומר בעצם? שאם הייתי נותן לך את התשובה, זה לא הייתה תשובה למה שאתה רוצה לשאול. אבל אני
אתה מבין? ואין לי סתם טעם לדבר. זה כמו בוא תחשוב שנתתי לך את התשובה. אין טעם לדבר סתם. מה אתה מבין? מה המסר בסיפור? מה הבנת? מה המסר? הבנת אותו? 100%? מה אתה אומר 100%? מה 100%? הרי שני יודעים שלא הבנת 100%. תסביר עוד פעם. הבנתי ששאלתי שאלה שהיא לא מהמקום שלי. כדי להסתיר איזה משהו כנראה. ומה המקום שלך? שימו לב, קודם הוא אמר כדי להסתיר, עכשיו נוסיף כנראה. להסתייגות. לא, גם קודם אמרתי נראה. אמרת כנראה? אנחנו נבדוק. אני לא זוכר אותה כנראה. אני זוכר כדי, עכשיו כנראה. אלו צמצמת, לא ודאי. אוקיי, מה אתה מנסה להסתיר? שלא בא לי להגיד שזה ממקום כזה שאני מסתיר משהו. לא, מה אתה מנסה להסתיר? אומר. רגע, שקט בבקשה. השאלה שלך בהתחלה שאלת אותה בצורה מסוימת, כי אתה מנסה להסתיר אינפורמציה מעצמך. יפה. לא ממני, ממני אתה לא מסתיר. לא, בסדר. נסביר לך. מה אתה לא רוצה לחשוב על עצמך ש... לא עכשיו על הכנראה. מתישהו בהיסטוריה שאלת שאלה, נכון? אוקיי. יפה. שאלת אותה כדי להסתיר שאלה אחרת. נכון. מה, איזה שאלה אתה מנסה להסתיר? אני לא יודע. אתה לא יודע בכלל. לא, ככה בשליף, אני מנשום על זה, אני יודע בסוף. אני יכול לשאול פה. רגע. יפה. שב, תזיע, תמצא מה אתה רוצה לשאול, תבוא ניתן לך את התשובה. ואם אני רוצה? אז תתקע בשאלה. אין, כי אין לזה משמעות, אין לזה משמעות. כי אם אתה שואל את השאלה לא נכונה, זה פה בן אדם משהו. תקשיב, בן אדם רוצה להגיע לאיפשהו. בן אדם רוצה להגיע לאיפשהו. הוא שואל אותי, איך מגיעים לחיפה? נתתי לו את התשובה, איך מגיעים לחיפה? אז הוא אומר לי, תקשיב, לא, אבל איך אני מגיע לשם? אומר לו, לשם לאיפה? אומר לי, לחיפה, אני אומר לו, שם מפה. אז הוא אומר לי, לא, אבל איך אני מגיע לשם? אני אומר לו, לאיפה אתה רוצה להגיע? הוא אומר לי, לשם. אני לא ממשיך לתת לו את התשובה, אז הוא אומר לי, טוב, טוב, תגיד לי, איך מגיעים לחיפה? אבל מה זה חייב מגיעים לחיפה? כאילו, אין משמעות לזה, אם אתה לא אומר מה אתה רוצה לשאול, מה זה משנה מה אני אענה לך? כאילו, אם אתה לא מפוקס על מה שאתה רוצה לשאול, אז מה זה משנה שעכשיו אני אתן לך תשובות לשאלות אחרות? אוקיי. זה כמו בן אדם רוצה לשתות, אני אביא לו אוכל, זה עוזר? הוא צריך לשתות, לא לאכול. אני אשב ואנסה להתפקס, וזה לא יעבוד לי, אז... קודם כל, מה זה אם? אם? אז תסבור. אז תסבור. לא, אני אנסה למצוא דרך סלולה. למצוא את מה שאני רוצה לשאול. אם היית לבד, היית שואל את השאלה בצורה אחרת? אם זה היה לבד, אז אולי הייתי אומר מראש מה הוא רוצה לשאול. אבל חס על כבודו, אם הוא לא בא במוכנות שיגידו לו את האמת, אז אנחנו הולכים לסחוק. כל מה שאמרתי לו עכשיו זה יותר עדין ממה שהייתי צריך להגיד. עדין. כן. אוקיי, מה אתה שואל? הנה, זה לדוגמה שאלה אמיתית, שאמרת אני רוצה לדעת מה אני רוצה לשאול, זה שאלה יותר אותנטית מאשר תגיד לי איך אני משכנע מישהו להפוך אפשרי למחויב. מה זה השאלה הזאת? Okay. יש לך משהו אחר שמציג לך. מה אוקיי? בסדר. אז מה השאלה? שאלה אחרת, עכשיו אני שואל שאלה יותר אמיתית. אז מה השאלה? איך אני מוצא דרך סלולה למצוא את השאלה שלי? ואם היא לא סלולה? מה זאת אומרת לא סלולה? אמרת איך אני מוצא דרך סלולה? כן, ואם היא לא סלולה? שאני יודע שבסלולה. ואם היא לא סלולה? שאלת איך אני מוצא דרך סלולה. ואם היא לא סלולה? מה זאת אומרת לא סלולה? ואם אני אומר לך דרך לא סלולה, צריך מתחת לאדמה להתחפר על הקוצים. לא, לא סלולה הכוונה שקל לכם, הכוונה שבטוח מוביל לשם. ואם זה לא בטוח, אם זה אולי, אתה מים על מישהו? לא, אולי יש שם מים. או שתמות בצמא, או שאולי יש שם המים. מה אתה לוקח? אתה אולי או אתה בטוח? פגשתי את האולי ועכשיו... אז אל תגיד לי, אני רוצה דרך סלולה. עכשיו תלמדו משהו. למה הוא מוסיף את הדרך הסלולה? כי הוא רוצה כאילו להפיל עליי, אתה רואה, אין לך תשובה. אתה רואה, זה לא סלולה. זה לא נכון. אתה גם זורם או... תגיד, אני נולדתי אתמול. זה לא נכון. אתה גם זורם או רעיונות? לא, זאת... כבר כנוע, זאת אומרת. אתה יודע מה היית צריך לשאול? איך אני יכול
איזה רעיונות אתה יכול לתת לי שאולי יגרמו לי בטעות לדעת מה אני רוצה לשאול? איך היית צריך לשאול? לשבת עם עצמי ולדפוק את הראש, הבנתי. ממני קיבלת את התשובה הזאת? כן. זה ממנו קיבלת. לשבת ולעשייה. אז יש לך את התשובה. יש לי סמור. אבל אני לא רוצה את זה לעבוד, בגלל זה אני רוצה למצוא... אני חוזר עוד פעם. יש... יש... יש לי בעיה. אני אשמח שתיתן לי דרך שאולי בטעות מתישהו תעבוד לי. זה בן אדם שבאמת זאת תשובה. תחזור על אחד מדי. ויש בן אדם שאומר, תקשיב, אני צריך שתיתן לי דרך סלולה שבטוח תעבוד. כאילו מהם עליי, כאילו תקשיב, אם תיתן לי תשובה שהיא לא סלולה שבטוח תעבוד, לא רוצה להתראות. קודם. לא נכון, אני אמרתי בסדר, הבנתי אני צריך לשבת להזיע. למה היית צריך להוסיף, אני רוצה דרך סלולה? כדי לחסות, אמרתי. כדי לחסות, לדעת אם יש דרך שהיא יותר בטוחה, כי אם זה לא יעבוד לי. תנסה דרך אחרת. אתה צריך מהצד שלך לא לחפש דרך סלולה, לחפש כל דרך אפשרית שאולי בטעות תוביל אותך. למה? אם יש דרך סלולה, למה? למה לחפש את הקל? ברור שאני מהצד שלי אמור לתת לך את הדרך הסלולה, אם אני רוצה שתגיע יותר מהר. אבל אתה מהצד שלך לא אמור לבקש דרך סלולה, אתה אמור לבקש דרך, אופציה, אפשרות. אתה אמור להגיד, תן לי אופציה, לא תן לי דרך סלולה. אז אתה שואל, אז מה האופציה באמת? לשבת, להזיע, לחור, לבדוק את שאני מתקשב. כן, ואיך לשבת, להזיע, לחור, לבדוק, איך? יפה, יפה. אז תשאל, אבל לא צריך דרך סלולה, גם בלי סלולה. זה מה שכוונתי. הפואנטה פה, אז תשאל את השאלה הזאת, אין בעיה, אנחנו... זה נשאל דרך סלולה, מה אני עושה? השלבים, א', ב', ג', מצאת את השאלה. אתה, הבעיה היא במילה סלולה. תגיד, אני רוצה... תחליף את המילה סלולה, יאללה. למה אתה מחליף אותה? למה שתרצה, מה שנשמע... למה שאתה לצד, כי לא הבנת מה הבא במילה סלולה. באמת מה הבא במילה סלולה? סלולה זה כאילו אני רוצה דרך שתהיה לי ברורה, ואם היא דרך מורפלת, לא הולך בה. תן לך דרך מורפלת. הולך, כן לי, הולך, כי זה... אז תגיד, תן לי דרך נוספת. מה איך מתחיל מסלולה או לא סלולה? יש הגרבים, לא סלולה, קוצים. אתה... תן לי שאני אחליט לקחת אותך בסלולה או בלא סלולה. אתה מהצד שלך צריך לבקש עוד דרך, לא אכפת לכם מסלולה או לא. דרך הגיונית. שאני אהיה לי נחמד, אני אגיד לך לעשות את הסלולה. דרך הגיונית. גם לא, גם לא, גם לא, הגיונית. מה זה הגיונית? מה, אתה מאיים עליי? יש לי דרך לא הגיונית. תגיד לו, תן לי את הדרך הקצרה ביותר. לא הקצרה ביותר. עם שלבים, עם שלבים. אולי את הדרך הוא עושה עוד, הוא רוצה להגיע עוד שאלות. רגע, אתה צריך להגיד, אני רעב, תן לי אוכל, לא סלולה, לא תן לי את האוכל הכי יקר, לא תן לי אוכל טעים, לא תן לי אוכל מסביע. זה לא מה שאני אומר, אבל... ברגל, במסחול, באוכל... למעשה מה שיוצא עכשיו זה אותו דבר. אתה יכול בבקשה לשתוק. אתה יכול בבקשה לשתוק. נכון, אתה מנסה לעשות את הרנפולציה. בסדר, לא, אנחנו לא נעשו. אתה יודע, כן, זה חפת, אני אשם בפרקס. זה לא מה שאני אומר, כי כשאני אומר, בסדר, נתת לי את הדרך לשבת להזיע, אתה אומר לי, אז איך? אז הנה, זה מה שרציתי לשאול אותך, אז מה אתה תוקף? אתה עכשיו. אתה מבין כאילו? אתה עכשיו. אבל אתה הרבה יותר נינוח, אתה לא מסוגל, אתה לא מסוגל. שקט, בבקשה. מי שצריך הפסקה, מי שלא מסוגל להתרכז זה יותר מ-20 שעות רצוף, שיצא החוצה. זה הכל. מי שחם לו שיצא החוצה, מי שקם לו שיצא החוצה. מי שלא רוצה, שיצא החוצה. מי שנשאר, שישתוק ושיקשיב. זה הכל. עכשיו תתרכז. כשאתה אומר שאתה רוצה דרך סלולה, הפירוש היחסי, אחד הפירושים היחסיים של זה הוא נכון. כי בסך הכל ניסית להגיד שאתה רוצה דרך מסודרת יותר מחשבתית. אבל כשאתה אומר את המילה סלולה, אתה דוחף בפנים עוד משהו. בסלולה שלך מלובש עוד משהו. בקטע של אל תיתן לי תשובות שהן לא סלולות. כאילו אתה מאיים עליי, אל תיתן לי תשובה שלא לפי הקריטריונים שלי. כשאתה בשואה ואתה אומר לו תן לי משהו לאכול, אתה לא אומר לו תן לי פיתה שווארמה, אתה אומר לו תן לי משהו לאכול. אתה אומר לו, יש לך משהו לאכול? אתה לא אומר לו, תן לי דרך סלולה. משהו. אתה אומר, ואם זה לא מספק אותך, אתה אומר לו, אני רעב, תן עוד משהו. אתה לא אומר לו, לא. אתה לא אומר לו, תראה, אני ביקשתי לאכול, נשארתי רעב, ואני עכשיו רוצה ארוחה. תגיד לי, מה אתה מאמין? מישהו עושה לך דבר שהוא נותן לך אוכל. תגיד לו, אני רעב, תן לי עוד אוכל. כאילו, מה אתה בדאווין שתן לי אוכל שאני בטוח יהיה שבע ממנו? אתה עכשיו עומד ללמוד מרעב. מה, אתה עושה תנאים? אתה מציב תנאים? תנאים תודה למקציר. עכשיו בוא נתקדם קדימה.
מה השאלה? אם יש דרך שיכולה לראות לי... כאילו... אתה שואל בצורה דאוויניסטית. אז האם יש דרך... באמת עכשיו לא מבין מה הבעיה. קודם כל בצורת ישיבה. תגיד, אתה חושב שאני צוחק איתך? כן. אז אני לא צוחק איתך. לא, לא צוחק. אני גם צוחק איתך. לא מסתבט איתך. אז מה זה? תסביר לו בבקשה. מה? אני התאהבתי. תמיד יש דרך איך אתה יושב כדי לשאול שאלה. לא, לא על איך אתה יושב. הישיבה, לא. אתה יכול גם שאתה על הראש לשאול. אבל הישיבה מסגירה את מה שיש לך בראש. לא, האמת שאני שפתי כאן כי אני רציתי יותר להקשיב. הישיבה, כן, תראה, האמת היא שכשאתה שיחקת עם הביד, אתה ישבת כזה, אתה יודע. זה לא יש לך מה לך. מזל שאתה אומר מקודם. אני בטוח, כי אני עכשיו רציתי להשיב. תקשיב, אני מרוכז. אני מבחינתי שאתה מוזיז עם האצבעות את המפתחות, אני קולט עד כמה אתה מרוכז. ריכוז, דרוך. עכשיו אתה בקרב, צריך לראות. מה, אתה יושב לי ככה? אבל אנחנו לא בקרב. אנחנו ב... לא אנחנו בקרב, הטיל שוגר אליך ובאיקס מסומן אתה במטרה, אתה צריך ריכוז, מה זה יש? אני לא בקרב, אני שואל שאלה. אתה לא בקרב, אתה לא בקרב, לך לבחוץ, תשתדל בשמש. או, הנה, ואיתה, אמר, אה, הנה, נהיה דרוך. גם את המפתחות דרוך. מה השאלה? אם אני יכול למצוא דרך... עזוב, תן לי כמה שיותר. המילה דרך היא בעייתי. תגיד, אני רוצה שתיתן לי עוד אופציה, עוד כיוון. עוד אופציה, עוד כיוון חשוב. תדבר כמו בן אדם רעב. עכשיו אתה רעב, אתה הולך לזה, אתה אומר, תן לי משהו לאכול. תגיד, תן לי איזה רעיון שאני יכול באמצעותו. באמת יש בעיה עם המילה דרך? כן, דרך, כי דרך זה גם מגדיר. דרך זה כאילו אני צריך שזה יבוא לי בעטיפה מסוימת. ואם זה לא דרך, ואם זה בזינוק. ואם זה לשבור את הראש בקיר, אין דרך, בלי דרך, נגד הדרך. בלי דרך, תן לי איזה רעיון, איזה משהו, לא יודע. אפשרות. אופציה כלשהי. יפה. אופציה למה? למצוא את השאלה שאני באמת רוצה לשאול. יפה. תשובה, מה שאתה צריך לעשות זה לקחת את מה שאתה יודע ולהסביר אותו מהפעם עד שעות שתבין אותו או שיקפוץ לך מה לא הבנת בו. מה אתה? לקחת מה שאני יודע. מה שאתה כבר יודע. ולהסביר אותו. איך להסביר אותו? לכתוב אותו, לסכם אותו, להרצות אותו, ללמד אותו, להסביר אותו, הכל. אוקיי. כל מה שבא. עד ש... או שהוא יהיה ברור, או שתבין מה לא הבנת. זאת אומרת, קח את האינפורמציה הקיימת, ואם אני לא טועה, נראה לי שאמרתי לך את זה גם אתמול אפילו. מתי? טלפון. לא? באיזה קשר? בכל הקשר. אתה לא זוכר שדיברתי איתך לפני כמה שעות בטלפון? חשבתי שאתה נדבר לא אגיד. הנה, תתפלא. לא, לא אגיד. תחרים אותי, לא צריך. מותר לי לשאול מה אני יודע, שזה בתור נקודת התחלה של זה. אמרתי לך, אתה זוכר? אמר לך, תבדוק מה ידוע לי. אוקיי. כדי לגלות מה אתה מפספס, אל תרגע, מה אני לא מבין? מה אני לא מבין? תבדוק מה אני מבין. קח את מה שאתה כבר מבין, ותתבונן בעוד פעם, בעוד פעם, בעוד מה שאתה כבר מבין, ואז יקפוץ לך מה שאתה לא מבין. אז אתה צריך לראות מה אני מבין, להעמיק פנימה, ואז או שתבין, תגיד וואלה אין שאלה, או שתגיד עכשיו הבנתי מה לא הבנתי. קשה לי, מילה להעמיק פנימה, אני לא סגור עליה. מאוד פשוט. אתה צריך להגיע לרמה של סדר. אתה רואה איזה שולחן? אתה רואה, אתה יכול למדוד אותו? אתה צריך 100% ריכוז מה אתה כבר מבין, ואז אתה תראה, אה, פה חסרה נקודה. מה הבנת? כמו להילחם ולייצר דברים ולהילחם עליהם כדי להגשים אותם. תראה, אני אומר לך משהו, אני בעיקרון כתבתי ספר שקוראים לו להיות אלוהים, למה? זהו ככה. אני אסביר לך למה אני כתבתי ספר שנקרא להיות אלוהים. אני בעיקרון רוצה לצאת לחופש. אני צריך מישהו שיחליף אותי. עכשיו,
צריך מישהו אבל מקצועי. נכון. לא רוצה איזה אלוהים פחדן, אלוהים זה, צריך אלוהים שאתה יודע. כן, בחור טוב. צריך אלוהים אמיתי. אז לא מחליף. אנחנו מתרגלים אותו. עכשיו מוצאים אותו. טוב, הבנו? הפסקה נמשיך.